על כל פנים, בכוונתנו לעסוק היום במחלת הסוכרת, בצורות השונות שבו מופיעה המחלה, בסימפטומים השונים ובאופן הטיפול במחלה. ובנושא זה מתארח אצלנו פרופסור יגאל גלבוע, שהוא מנהל מחלקה פנימית ב' והמכון האנדוקרינולוגי במרכז הרפואי אסף הרופא. פרופסור גלבוע, אני מבינה בשיחה המוקדמת שערכנו שיש שתי צורות למחלת הסוכרת, אז אולי כדאי לפרט. כן, הגיעו לאחר מחקרים בעשור האחרון, אולי יותר, שלמעשה למחלת הסוכרת יש שתי צורות שאולי נפרדות לגמרי. כשמה שפעם היה מכונה סוכרת נעורים, ובאמת היא מופיעה יותר אצל צעירים, היא מחלה אחרת מהסוכרת שאנחנו מכירים אצל מבוגרים. היא מחלה שמבוססת על רקע של חיסון עצמי, זאת אומרת, נוצרים נוגדנים בגוף נגד הורמון האינסולין שחשוב במחלת הסוכרת, נגד התאים וגם נגד חלקיקים אחרים. מה ההסבר בעצם לתופעה הזו של התנגדות, של יצירת נוגדנים לאינסולין בגוף? הגוף באופן רגיל לא צריך לייצר נוגדנים נגד התאים שלו, אבל אם התאים או חלבון מסוים בגוף עובר שינוי עקב פעילות של נגיף נגיד, או רעל מסוים, או כל מיני דברים שאנחנו לא מכירים, אז הגוף מתנהג כלפיו כמו דבר זר, ואז מייצר נוגדנים. ודוחה אותו? והורס אותו. הורס חלק מהפעולה שלו. וזה בעיקר קורה בגילאים צעירים? זה קורה בעיקר בגילאים צעירים, איפה שחשיבותו של נגיף או נגיפים מסוימים היא כנראה הוכחה, לפחות בחיות ניסיון. אז למה בכל זאת לא משתמשים היום במושג סוכרת נעורים? מפני שמוצאים אותו דגם של סוכרת כביכול של נעורים גם אצל מבוגרים, בדיוק כמו שאצל נערים מסוימים מוצאים הדגם השני של סוכרת המבוגרים, שהיא אחרת. כן. כדאי באמת לפרט עכשיו את הדגם השני של הסוכרת. אולי הדגם הראשון מתנהג כאילו חסר, ובאמת חסר לגמרי אינסולין, ואז הסוכרת תלויה באינסולין. חולים אלה צריכים לקבל אינסולין, בזמן שהדגם השני, שזה טייפ 2, הטיפוס השני, לא חסר אינסולין בהתחלה, אלא יש יותר התנגדות לפעולת האינסולין, אבל במשך הזמן גם שם כמות האינסולין שמופרשת יורדת. מי האנשים שמועדים לחלות בסוכרת מהטיפוס השני דווקא? מהטיפוס השני, קודם כל, אם במשפחותיהם יש סוכרת. זו מחלה תורשתית, וככל שיש יותר בני משפחה עם סוכרת, הסיכוי יותר גדול. תופעות נוספות, חוסר פעולה גופנית, השמנת יתר, אלה הם הדברים שמביאים... מה באמת הסימפטומים שמעידים על הופעתה של מחלת הסוכרת, משני הטיפוסים? בטיפוס הראשון, הסימפטומים הרבה יותר חריפים, יש צמאון גדול, ירידה במשקל, ומהר מאוד מגיעים למצבים קריטיים, בזמן שבטיפוס השני אפשר להסתובב שנים רבות עם ערכים גבוהים של סוכר, מבלי להרגיש אם לא בודקים. זאת אומרת, אם לא בודקים, הכוונה חייבים לבדוק. חייבים לבדוק. במיוחד למי שנמצא בקבוצת סיכון גבוהה. בהחלט. כלומר, מי שבמשפחתו יש סוכרת חייב להיבדק באיזה תדירות? טוב, הייתי אומר ככל שהוא עובר את גיל ה-40, רצוי לבדוק מדי פעם, וכמובן אם יש בני משפחה עם אותה מחלה, ולהימנע, אם אפשר, מהשמנת יתר, מאכילת יתר, פעילות גופנית גם מונעת התפתחות הסוכרת, או דוחה אותה. מהי התזונה המומלצת לחולי סוכרת מהסוג השני? התזונה המומלצת לחולי סוכרת היא מבחינה קלורית, או אבות המזון, היא דומה לזו שמומלצת לכל בן אדם אחר, וכמות הקלוריות הוא תלוי בעבודה שבן אדם עושה. אלא אנחנו לא נותנים להם סוכרים מרוכזים. אם כי פחמימות כן, אבל המילנים, לחם, תפוחי אדמה. בסוכרת של טיפוס שני, איפה שהשמנת יתר היא מאוד שכיחה, צריך קודם כל להוריד אותם, אם אפשר, למשקל הרצוי, ואז לתת להם את כמות הקלוריות המתאימה לעבודה.
עד שהם יורדים צריכים לתת להם גם דיאטה רזון. בכל מקרה מדובר בדיאטה גם לטיפוס אחד וגם לטיפוס שני. שניהם, העקרונות של הטיפול בסכרת משני הסוגים הם קודם כל דיאטה, פעילות גופנית. בסכרת מטיפוס 1 צריך אינסולין, בסכרת מטיפוס 2 לפעמים דיאטה מספיק, או תרופות אורליות, כדורים, וכשזה לא מספיק, אז עוברים גם כן לאינסולין. עכשיו, אם אנחנו מתרכזים שוב בטיפוס מספר 1, שבו חסר אינסולין לחלוטין, איך ניתנת האינסולין? איך ניתן האינסולין לגוף? באיזה מנות, באיזה תדירות, לפי איזה ערכים? קיימים צורות שונות של אינסולין במובן של טווח הפעולה. אינסולין פעולה קצרה, בינונית וארוכה. ואנחנו צריכים להתחשב בעובדה שבזמן שבגוף הבריא, הלבלב שמפריש את האינסולין מגיב לכמות הפחמימות או הקלוריות שאנחנו אוכלים, זאת אומרת, עם כל ארוחה יש הפרשה של אינסולין, אצל זה שחסר לו אינסולין אין. ואנחנו צריכים לכוון את מתן האינסולינים השונים כך שנכסה את הארוחות ואת הזמנים. זאת אומרת, בהתאם לארוחה, בהתאם לחלוקת הארוחות, כך גם ניתן האינסולין. נכון, ומאוד חשוב שהחולה הסכרתי, בעיקר זה שמשתמש באינסולין, יוכל תמיד באותם השעות שכמות או הארוחה הגדולה או הקטנה תהיה תמיד באותו זמן, וגם פעילות גופנית, אם נניח הוא פעמיים בשבוע משחק טניס אחרי הצהריים, שיהיה תמיד באותם השעות, כי רק ככה אנחנו יכולים להגיע לאיזון המקסימלי. האם יש ערכת בדיקות שחולה עושה לעצמו כדי לדעת מה הערכים טוב, בזה אולי חלה התקדמות גדולה מאוד, מפני שבעיקר אצל חולים שמקבלים אינסולין, הדגש עבר לבדיקות עצמיות, ויש עכשיו מכשירים מאוד פשוטים שכל אחד בבית יכול לבדוק מספר פעמים ביום על ידי דקירה ועניין של דקה או 2 דקות את רמת הסוכר, והחולה לומד לבד לשנות את כמות האינסולין שבה הוא זקוק. במקרה הזה אני מבינה שהטיפול הוא לכל החיים. במקרה של טיפוס 1 זה בוודאי לכל החיים. בטיפוס 2 לפעמים אפשר לשפר על ידי למשל הורדה גדולה במשקל, פתאום מי שהיה צריך כדורים מסתדר רק עם דיאטה, או מי שהיה צריך אינסולין מסתדר עם כדורים. פרופסור גלבוע, במקרים חריפים יותר, אתם שוקלים גם השתלת לבלב? טוב, אנחנו בעידן ההשתלות, וכמובן שגם חשבו על דבר כזה. בדרך כלל אנחנו משתילים לבלב כשמשתילים גם כליות, כי אחד מהסיבוכים הקשים של מחלת הסכרת זה נזק כלייתי עד לאי ספיקה כלייתית ודיאליזה. במצבים חריפים אתם עושים את שילוב ההשתלות הללו? לא, זה לא מצב חריף, זה הסיבוכים המאוחרים של המחלה. אבל השתלות לבלב בלבד כבר עושים, אבל זה עדיין לא נכנס. קודם כל, אין כל כך הרבה תורמים. ודבר שני, באמת עושים את זה בעיקר לאלה שממילא מקבלים כליות, אז נותנים גם את הלבלב. עכשיו, אם אני ארצה לקשור את הנושא הזה עם הנושאים האחרים שאנחנו ביקשנו לדבר היום, אז השאלה מתבקשת, אם יש קשר בין מחלת הסוכרת לרקע נפשי כלשהו. אני חושב שבעיקר בסכרת מטיפוס 1, הרבה חוקרים מצאו שבתקופה שקדמה להתפרצות או הופעת הסכרת מטיפוס 1, היו בעיות נפשיות, מתח, דיכאון, דחק. גם טראומות חד פעמיות יכולות לגרום? גם טראומות, אני רוצה אבל לציין שצריך להיות איזה רקע מסוים, כך אפשר להסביר שרוב האנשים שעוברים כל מיני מצבי דחק וטראומה אמוציונלית לא מפתחים כל מיני מחלות קשורות לכך. אבל כשיש כבר איזה רקע, ויש איזה רקע גנטי, כפי שהסברתי בהתחלה, בהחלט אני חושב שדחק, טראומה, מצבים כאלה יכולים להביא להתפרצות המחלה. בלי כל ספק, להחריף את המחלה כשהיא קיימת. תדירות מאוד גבוהה בתקופה קצרה, הסיכוי הכללי לתחלואה גופנית, לאו דווקא התקפי לב, עולה, מכפיל את עצמו, משליש את עצמו אצל אותו אדם. כן, פרופסור גלבוע. בהחלט היו בזמן האחרון מחקרים די רציניים שהוכיחו
בתקופות של דחק ממושך יש השפעה על המערכת האימונולוגית שלנו. החיסונית? החיסון יורד, ויש יותר שכיחות של מחלות דווקא האוטואימוניות, האלה המיוחדות. כלומר, אתה מסכים עם הגישה שיש קשר בין הדברים? אני מסכים שיש גישה, ובאמת הבן אדם הוא מערכת אחת. מערכת שלמה, כן. כן. אנחנו נעשה פה הפסקה, אנחנו נשמע שיחת טלפון ונמשיך. בבקשה. הלו. כן, בבקשה. רציתי בבקשה לדעת אם יש קשר לדיכאון או משהו שקשור בנפשי לסחרחורות. סחרחורות. כן. טוב, אנחנו נשאל, פרופסור גלבוע או מר עמנואל, אתה מוכן להתייחס לזה? מישהו מוכן להתייחס? זה מאוד קשה להסביר ולמצוא בצורה מדעית קשר בין זה. אני חושב שמישהו נטל סחרחורות קודם, אולי בתקופה של דיכאון, בין היתר הוא ירגיש גם יותר זה. אבל באמת בלתי אפשרי ובאופן מדעי להוכיח את זה, זה קשה. כמו שאני מבינה, קשה להוכיח גם תופעות אחרות. לא תמיד. למשל, מה שדיברנו קודם, נבדקו פרמטרים מיוחדים של המערכת החיסונית וראו שאצל האלה שעברו תקופה קשה, יש ירידה בתאים מסוימים, בהורמונים מסוימים של המערכת האימונית. כן, על המערכת החיסונית, האם לדעתכם גם מחלות קשות כמו סרטן או כמו איידס מושפעות מתהליכים נפשיים? יש כאלה שטוענים שכן. סליחה, עצם הופעת המחלה או ההחמרה שלה? אני חושב שהיא יותר את ההחמרה, ואפשר להגיד ככה, אפילו הישארות בחיים לטווח יותר ארוך. אם מישהו נלחם, הוא מצליח יותר, לא בכל מקרה, ואם מישהו מקבל את זה באופן פסיבי, התחזית היא יותר גרועה. אתה מאמין שאדם עם חוסן נפשי יהיה לו קל יותר להתגבר, או לפחות לעכב את התפתחות מחלה, מאשר אדם שמצב נפשו רעוע יותר? קרוב לוודאי שכן. כן, ולהודות לכם, פרופסור גלבוע, יגאל עמנואל ולך יוכי פז, ולכם הצופים, שיהיה לכם יום טוב, שלום ולהתראות.